מחר יעלה בכנסת לקריאה טרומית חוק עונש המוות למחבלים על ידי סיעת ישראל ביתנו. בערך באותו זמן התקיים שלב הטיעונים לעונש במשפט הרוצח של בני משפחת סולומון בנווה צוף לפני 5 חודשים. מצטרף אלינו עכשיו סגן אלוף במילואים מוריס הירש, לשעבר ראש התביעה הצבאית ביהודה ושומרון. שלום לך, לילה טוב. שלום וערב טוב, נועם. מוריס, האם מדינת ישראל באמת יכולה להטיל עונש מוות על מחבלים? התשובה היא פשוטה, היא כן. יש היום כבר תשתית חקיקתית מתאימה לצורך הזה. אין הרבה צורך בתיקונים. הדבר היחיד למעשה שנדרש היא הנחיה של הדרג המדיני לתביעה הצבאית. זה הדבר היחיד שנדרש. משהו פה לא מסתדר לי, כי שר הביטחון, שהוא חלק מהדרג המדיני, רץ לחוקק חוקי עונש מוות למחבלים, וזה לא מסתדר לי מה שאתה אומר, כי האם שר ביטחון יכול היום ללכת ולדאוג לכך שבקבינט תעבור החלטה להטיל עונש מוות על מחבלים רוצחים, בכלל מבלי לרוץ זה לחוקק חוק חדש? התשובה הפשוטה היא כן, בהחלט. יש היום אפשרות להטיל עונש מוות. הדבר שמציע שר הביטחון, לפי מה שהבנתי, הוא לשנות רק רכיב אחד, שההחלטה הסופית של השופטים לא תצטרך להינתן בהכרח פה אחד, אלא ברוב דעות. אבל היום ניתן היה להנחות את התביעה הצבאית לבקש עונש מוות. אולי השופטים היו נותנים, אולי כל ההרכב פה אחד היה מחליט, בנסיבות המקרה נדרש להטיל עונש מוות. את זה כבר לא עשה שר הביטחון. אז מוריס, אולי תסביר לנו אתה למה זה לא קרה עד היום. שוב, הבעיה היא ההנחיה של הדרג המדיני. החקיקה היום למעשה אומרת שכדי לבקש עונש מוות צריך סוף דבר במחשבה תחילה. קודם כל התביעה הצבאית צריכה בתחילת ההליך לבקש הרכב של קצינים משפטנים בדרגת סגן אלוף. לאחר מכן לנהל משפט מלא, כן. לא לאפשר לנאשם, למחבל, הרוצח, השפל, פשוט להודות בביצוע המעשה, ואז להתחמק מהעונש. ובית, הנחיה לבקש, לא משנה מה הרכב, עונש מוות בגין העבירה. אז משהו פה שוב לא מסתדר לי, למה מדינת ישראל נמנעת מהתהליך הזה? השאלה באמת האמיתית היא, האם מדינת ישראל היא מדינה שדוגלת בעונש מוות, כן או לא? עד לימים אלה העמדה הייתה שמלבד פושעים נאצים מדינת ישראל לא ביקשה עונש מוות. אבל לפני כן לא היו כל כך הרבה מקרים, נכון. שנכנס מחבל, נכון. לביתו של משפחה בליל שבת ופשוט טובחת בו. טוב, יש איזושהי ערכאה משפטית, אולי עתירה לבגץ, שיכולה לחייב את המדינה לשנות את המדיניות שלה בהקשר הזה באיזושהי צורה? להבנתי לא. ההחלטה מצויה כל כולה בידי הדרג המדיני. כן. הדרג המדיני, שר הביטחון צריך להוביל את המהלך בהתאם להתחייבותו ולהגיד שזה אלו המקרים שבהם המדינה סבורה שיש לבקש מבית המשפט להטיל עונש מוות. אף אחד לא מחייב שהשופטים בסופו של דבר באמת יכריעו כך, אבל אם לא מבקשים, בוודאי לא יכריעו. טוב, נקווה שהסיפור הזה לא יישאר כרגע רק בגדר הצהרות פופוליסטיות. אני רוצה להודות לך, מוריס הירש, תודה רבה לך, לילה טוב. בבקשה, וערב טוב.